יש לנו כוונת מפרולייט, יש את הידית הסתערות. אנחנו גרים בעוטף, אנחנו יודעים מה זה פיצוצים, אבל כמו שהיה באותו יום, זה היה פשוט בבת אחת של המון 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 המון, האדמה רעדה, הקירות רעדו, הכל. וזה לא נגמר. זה לא נגמר, זה ממשיך וממשיך וממשיך, הפיצוצים והזה, ואנחנו רצים לממ"ד. היה פה ירי מנשק קל עכשיו, כאילו. ואז עוד צרור. ואני אומר למור, טוב, נראה לי שאני צריך לחבור לנשק, שאני צריך להיות בחוץ, שאני צריך לצאת החוצה. לפתוח מכשירי קשר. יש כבר הרוגים על 232 ואופנועים שנוסעים לכיוון אופקים. נא לפתוח מכשירים. אתה רואה בעיניים ומסרב להאמין. אתה רואה טנדרים חמושים מכף רגל ועד ראש, עם מקלעים מורכבים להם, הלאה קדימה. קלעים כבדים, כבר עם כל השרשיר מוכן כדי להרוג את כל מה שיעבור בדרכו. RPG מאחורה. אתה מסתכל, ואתה פשוט מסרב להאמין שאלה אנשים שהרגע היו בצד ההוא. אנחנו נכנסים לקרב בלימה, שבו הם המונים. לא ברור כמה מהם צפויים להיכנס לתוך הקיבוץ, אבל ברור שלא תגיע תגבורת. ותוך כדי שהם התקדמו, אנחנו התגנבנו נסתרים, ובאנו לאיזה שיחים שהיו שם, וירינו בכמה שהיו פחות או יותר באמצע. אוקיי, לא בראשון, כי הראשון כבר התקדם יותר לכיוון הבתים שהוא ראה מולו. פגעתם? אני חושב שכן. ואז טסנו ורצנו מסביב לאותם בתים שהם התקדמו אליהם. כל פעם ירינו עליהם מזווית, ואנחנו היינו יכולים להגיע נסתרים, ויש לנו היכרות מאוד רצינית עם השטח שם. תחשבו, כמה ימים לפני אני הבאתי לשם את החבר'ה של עין השלושה, תורנויות בפינת חי זה עלינו, לבנות את הסוכה. גם טוביה וגם אני בנינו את הסוכה בהתחלת החופש לילדים. אנחנו יודעים שלא נוח ללכת באדמה מסביב לפינת חי, לדוגמה. היה לנו שם הרבה יתרונות, זה היה ממש ממש הרגשה שאתה נלחם על הבית שלך, שהם אצלך בחצר, שהם אצלך בסלון. מה קורה בדרום? וואלה, איזה קטע שאתה מתקשר לשאול, כאילו שמעת שקורה משהו, כנראה שאתה מעודכן. יש מלחמה. מה זה אומר? שהשיחה הזאת נגמרת, ביי. זה היה אירוע שקרה לי עוד פעמיים בהמשך, שממש אני... אשכרה, זה תמיד היה כשהנשק שלי היה ככה, לא תגידו בכל מיני זמנים אחרים, בדיוק שכינחתי את האף או משהו כזה, אבל... תמיד כשהנשק שלי היה ככה מכוון, אמרתי וואלה הנה עכשיו אני הולך להוריד מישהו, קיבל הצלה מאיזה בן דוד שהיה חייב לדעת מה קורה בדרום, איפה אני ועם... אמרתי לכל האחרים, חבר'ה, הדבר הכי חשוב שהייתם צריכים לעשות ועשיתם אותו, היה להישאר בחיים. כי אם הייתם נופלים, כמובן אם טוביה היה נופל בכלל לא הייתי יוצא מזה, אבל האחרים שמאחוריי שאין לי מושג איפה הם התמודדו עד עכשיו, ופה ושם אני הייתי טכני על הצד שלי. על איך אני מציל את שכונת מעבר כרגע. זה היה השלב הראשון, ואולי אם אני אצליח להפיל כל פעם אחרים. איפה הבית שלך בהשוואה לשכונה הזאת? בקצה השני. בקצה השני, לא חושב על זה. ופתאום קפץ איזה מחבל מהשיחים, ואנחנו בשורה פתאום 7. והשוטרים יורים. זה לא היה כדור בום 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 כמו שירינו עד עכשיו, זה היה מ4 שוטרים, ואני וטובי עדיין במוד של קודם. שאלה, רגע, כדור אחד, 2. וזה, ונשברו שם שמשות של מכוניות, אחת אחרי השנייה. אבל אני חושב שאותו רגע גרם לכל המחבלים שעוד נשארו שם באזור פשוט לעוף. כי הם הבינו שעבר להם הזמן, שאנחנו הצבנו קו הגנה, והם אפילו לא באו להתעסק איתנו אחרי שהם שמעו את הדבר הזה. ואז התפנינו להוציא את פצוע הירי, והתחילו לצאת שם איזה 20 מהמסיבה. כמו שאנשים, נערים, לקוחות של מסיבה,
כמו שהם מתלבשים למסיבה, כמו שהם מתקרגנים למסיבה, ופתאום במקום מסיבה הם קיבלו את להיות שותפים לטבח מהמחרידים בהיסטוריה. א', אני עדיין בקרב. מבחינתי הקרב לא נגמר. הוא משנה מיקומים וזה, אני גם בקרב על הקהילה, על המשפחה, על עצמי אולי, על השפיות, הרבה מאוד בקרב על התודעה, אני מתראיין לא מעט לכל מיני רשתות זרות. כדי להגיד, אני לא הבן אדם הרע בסיפור הזה. ממש לא. לא היה דיבור של איך נכבוש את עזה או איך נהרוג אנשים אחרים, אלא רק איך ניצור חברה צודקת ונוסיף אליה גם אנשים, אוקיי? גם ברעים היום יש אנשים שהם לא יהודים ומעולם לא גרם לאיזשהו יחס אחר בינם לבין מישהו אחר.